שאלה ראשונה, יש אנשים אדישים, לא מבינים מה התועלת. אז יש כאן שתי תשובות על השאלה הזאת. א', והחניש כבר אמר, להצביע זה רק לראות כמה יש חרדים, זה חלק גדול מהתועלת. חרדים הם... לדעת שיש חרדים שקבלים רוב מלכות שמיים. זה תועלת גדולה. שזה לבד צריך ללכת. השאלה השנייה שלא יכולים להשפיע זה לא נכון. תמיד אפשר להשפיע. אומרים שיש ציבור גדול, תעשה להשפיע. זה לא נכון. אחרי לא נכון. אז שני דברים. מובן? כן. שאלה שנייה, תורים בלבול בציבור. רע מאוד. רע מאוד. יש כאלה אנשים בכל מיני סיבות. או מחוסר שכל, לדעות על הזכות, או שהם, יש להם איזה בלבול ביון של שם, הגישה שלהם היא בולבלת. מה אומרים לאנשים האלה? אני אגיד להם שגדולי ישראל, כל הדורות, כל הזמן אמרו כן להצביע. הם ידעו גם את הספרה הזאת, גם במין ציבור עושים היזה גדול. ולא לעשות, לא עושים דברים כאלה. תמיד היו אנשים כמוהם, מבולבלים, דיברו דברים לא הגיונים ולא נכונים. מי שמצביע במדינות אחרות, כל הלכנים, זה חילול השם. גם מי שלא מצביע זה רע מאוד. תגיד להם בטוח, זה לא. באחורי ישיבות חייבים לבוא, להגיע לתרוח. חייבים לבוא, כן. וכל מיני דברים, אם יש להם זמן, רק זה אין להם זמן. הכל יש זמן, רק מה שצריך. אתם רוצים שייתן ברכה? כן. הברכה את המום כדליבה. וצריך לראות על זה עומד. השם מהזהו, כל מי שיתביע ג' ויבוא למען הצלחת הרשימה, יהיה לו כל טוב סדר, מכל הבחינות. עומד. נחת, וכל הדברים הטובים. עומד. עומד. עומד.